כבר 18 שנים אני עוקב אחרי סיפורו של מרדכי ונונו. עבורי הוא היה מיתוס, איש בודד ואמיץ שפעל ממניעים טהורים. כשרציתי לספר לישראלים שכל כך מתאהבים אותו מי הוא באמת האיש, גיליתי דברים מפתיעים שלא ידעתי. מרדכי ונונו עבד 10 שנים כטכנאי בקור הגרעיני בדימונה. הוא הצטיין בתפקידו וזכה לאמון הממונים עליו. לקראת סיום עבודתו צילם 44 תמונות במתקנים הסודיים ביותר של מדינת ישראל, בין היתר במכון שניים, שעל פי פרסומים בעולם זהו בית חרושת לפצצות גרעין מהסוג ההרסני ביותר. המידע שמסר ונונו לשבועון סנדיי טיימס גרם לרעידת אדמה. הוא נחטף לישראל על ידי המוסד ונידון בדלתיים סגורות ל-18 שנות כלא באשמת בגידה וריגול חמור. מה הביא את מרדכי ונונו לגלות לעולם את אחד הסודות האפלים ביותר של מדינת ישראל? במכתביו מהכלא הוא מתוודה: תרמתי את חלקי כשפרסמתי לציבור את מה שזכותו לדעת, ואילו הם סתמו את פי מאחורי הסורגים. אני שמח על ההחלטה לגלות לבני עמי ולעולם את סודות הגרעין של ישראל. עם השואה מתנגד לנשק גרעיני, נשק השואה, ואני חושב שמישראל ומירושלים צריך לצאת עכשיו המסר הזה. מאיר ונונו נוסע לבקר את אחיו בכלא אשקלון. לפעמים משקפיים, רק שאם אני עובר אז לא יזהו אותי, אולי אם אני עובר פעמיים בידם ככה. אם לא, בצד שלך לא יראו. אבל זה לא משנה, אני מכירים אותי. טראבל מייקר בשבילם. זה די מהפכני שאבא שלך ביקר אותו בכלא, לא? התחלה הוא ביקר ואז התייאש מכל העניין. בדרך כלל הולך עם עוד אחסן. סלם שלך בטעה של שלך. אתה קרדיט שעשית את הסרט הראשון. זה בעקבותיך באו האוסטרלים. האוסטרלים העתיקו את הסרט. כן. מאיר ונונו הקריב את 18 שנות חייו האחרונות במלואן במאבק למען אחיו מרדכי. הוא ויתר על הקריירה שלו כמשפטן ועל חייו האישיים. בתחילת 1987 פגשתי לראשונה את האחים אשר ומאיר ונונו כשהלכו לבקר את אחיהם בכלא. לא ידעתי כלום אז על מרדכי ונונו, וכמו כולם חשבתי שהוא בוגד. And the other question that you asked me, I asked him if he regrets his deed, and the answer is no, I don't regret what I did. I'm not sorry of doing what I did. This program is brought to you by Link TV for educational and non-commercial use only. Link TV is the only US network dedicated to global and national news, uncompromising documentaries and diverse cultural programs.
programs which connect you to the world.